עכשיו נדבר על גלעד שליט, נכון? דעת ונגד, כל מיני היבטים מעניינים, ואנחנו נראה מה אפשר ללמוד מהם. אוקיי, אז תתחילי, מה דיברתם? נימוקים דעת ונגד שחרורו. האם לשחרר אותו או לא לשחרר אותו, אוקיי? בתנאי מה שאמרו עכשיו. בין הנימוקים בעד לשחרר אותו, זה שהמדינה חייבת לשחרר אותו בכל מחיר. כי הוא נלכד בשבי בשירותה. אוקיי, ואז? ואז? כן. איך אבל לא חובה, מה זאת אומרת? בסדר, שאלתי, מה זאת אומרת? שחרר בכל מחיר, כי הוא בשירותה. כן. הוא עשה את זה בשירותה, ו... וזה חלק מההסכם הבלתי כתוב. הבנתי, הסכם בלתי כתוב. הסכם בלתי כתוב, אוקיי. עכשיו בוא נראה מה אמרת. אמרת שהיא, עכשיו רק להתבונן, אמרת שהיא חייבת לשחרר אותו, זה כבר אמירה א', ב' אמרת שהיא חייבת לשחרר אותו בכל מחיר, יש לשחרר יש בכל מחיר, ועכשיו בנימוק, שזה כבר, אתה יודעת, לא בהכרח שאם היא חייבת לשחרר אותו זה בכל מחיר, יכול להיות שהיא חייבת לשחרר ולא בכל מחיר, יכול להיות שהיא גם לא חייבת לשחרר אותו, שכדאי שהיא תשחרר אותו, אמרת שהיא לא חייבת, זה רק אופציה, ועכשיו בטיעון אמרת למה, כי הוא עשה את זה בשירותה, ויש ביניהם הסכם בלתי כתוב. אוקיי, מה אתם רוצים? אוקיי. עכשיו עבד פה טיעון. אין לך עבד פה טיעון. עכשיו בואי נבדוק מה הוא מייצג אצלך, הדבר הזה. מה עומד מאחורי מה שאמרת עכשיו. את בעצם אמרת משהו, ומבחינתך לא יצויר שהשיקול היחיד היה זה, נכון? אני עכשיו בתוך כל מערכת השיקולים היה רק את השיקול הזה. שלחנו אותו, יש הסכם בלתי כתוב, חייבים לשחרר אותו בכל מחיר. אז אם הוא בכלא ולא משחררים אותו, זאת חובה כעס. זאת אומרת, רגע, יש רק שיקול אחד, למה אתם לא משחררים אותו, נכון? אני לא חובה כעס, מחובה... לא יצויה. לא, מתחה. זאת לא ידעת, בסדר, לא משנה, מתחובה אי סביעות רצון. אי סביעות רצון, כן. זאת אומרת, שלא יצויה שהיה רק את השיקול הזה, היית חובה אי סביעות רצון. עכשיו, אני טוען שאת חובה אי סביעות רצון, בהנחה שיש את השיקול הזה, בגלל שיש בתוכך. ועכשיו בואי ננסה להבין מה זה מייצג אצלך? בואי נניח שבכל מערכת השיקולים בוא נעמי, יש רק את השיקול של הוא היה בשירותך, אתה צריך לעמוד בהסכם הבלתי כתוב, ולשחרר אותו בכל מחיר, ואתה לא עושה את זה, ואת לא מוכנה בראש שלך לקבל את זה שהמדינה לא משחררת אותו. איפה אצלך יש דבר דומה לעניין? שבכל מערכת יחסים, ולא משנה מה, גם עם הירקן שלך, יש הסכמים בלתי כתובים. אוקיי. של התחשבות הדדית. אוקיי? ולא ייתכן שצד אחד יתחשב, והצד השני... אני רוצה להקצין. אוקיי. נחשבי שאת במדבר לבד. לבד. אוקיי? ומספרים לך את הסיפור, עדיין את חושבת שזה לא טוב. אין ירקן, אין כלום. אוקיי. עכשיו, איפה כשאת לבד, את מול עצמך, איפה גלעד שליט שבך, ואיפה מדינת ישראל שבך, ואיפה החמאס שבך, ואיפה השיקול הזה שבך? אוקיי. אין. אז מה עושים? נו, איך פותרים? מה שאלנו? איפה זה אצלך? קחי את הסיפור ואת השיקולים, ותבדקי איפה זה אצלך. בדרך כלל תלמדי משהו על עצמך. מהשיקולים בעד ונגד פה, תלמדי גם משהו על עצמך ולהפך. מה זה מייצג? מה זה מייצג? איפה זה אצלך? משתקף התהליך הזה. עכשיו, למה זה לא מורכב לגלות? איך מוצאים את הנמשל? מאוד פשוט. הסברתי לכם את זה פעם על החמאס. גלעד שליט בכלא, מה זה מייצג? שלום ומלחמה? מלחמה. אז קודם כל אתה מחפש אצלך איזה מלחמה. חסר, לא קשה למצוא, מלחמה פנימית, בסדר? אני מחפש אצלך מלחמה, למה? לא, אתה רוצה למצוא איפה זה מקביל, אנחנו מחפשים למצוא איפה הסיפור עם גלעד שליט, איפה הוא מקביל אליך. רק אם יש לך אי-סביעות רצון, בכל מקרה. לא, בעיקרון. כל דבר שקורה בעולם נמצא גם אצלך. כן, אבל אם הוא מתעורר אצלך כאי-סביעות רצון, אז... לא, בסדר, אתה חווה אותו כאי-סביעות רצון, אז חפש אצלך אי-סביעות רצון. אם היית אומר לי איזה דבר יפה, זה הייתי מחבור לחפש איפה אצלך יש דבר יפה. אז שאתה אוהב מלחמה, שאתה אוהב כזו סיטואציה? אם אתה חושב שגלעד שליט בכלא זה בעיה, אתה חושב? אז חפש אצלך איפה יש בעיה. לא, סתם בעיה.
אוקיי, עכשיו. אבל יש לי מלא דוגמאות, אבל לא יודעת אם אתה רוצה דוגמאות. בואי נדבר, לא צריך, בואי נדבר ברמה הכללית. ברמה הכללית אני מנסה להגיע. ברמה הכללית יש לך חוסר, יש לך מלחמה עם עצמך, איפשהו. עכשיו בואי נראה איפה הגורמים שיצא גילת שלי, איפה המקבילים אצלך. נו, אז מה את חושבת? אז מה, הבנו מה אנחנו עושים? כן. לא מורכב. הלאה. מה מייצג גלעד שליט? את הטוב, בסדר? מה מייצג חמאס? את הרע. כן. הרע דופק את הטוב, הטוב נמצא בשבי, לא יכול להתפתח, לא יכול לפרוץ. מדינת ישראל אמורה לגאול. את גלעד שליט, היא שלחה אותו, היא אמורה לגאול אותו. זאת אומרת שאצלך יש כוח טוב, כן. שפעם היה יותר טוב, כן. כוח, רגש מסוים, משהו בך, פעם היה לו טוב, היום פחות טוב, והוא עשה משהו בשירותך, בסדר? והיום פחות טוב לו, והכוח שלך, ששלח אותו לעשות את זה, מתנער מהחירות, אומר לא רוצה לעזור לו. זה לא יהיה. נכון, את רואה שמצא? כן. חכי, חכי. עכשיו, אבל גם החמאס זה את, כי מי דופק אותו? גם את, בסופו של דבר. נכון, תסבירי, אז מה נמשל? רגע, רגע, ומה את אומרת? את אומרת, סליחה, אתה שלחת אותו, אתה חייב לגאול אותו, נכון? אבל הנה, עובדה לא גאול אותו. נכון. יש גם שכל הפוך, אבל יש שני צדדים. עכשיו, העצבים שלך על עצמך, שלא גואלת את עצמך, מתבטאים על זה שהוא לא גאול אותו. נכון. יפה. יפה. אבל יש בן אדם שלא גואל אותו? רגע, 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 אנחנו עכשיו, אני קודם כל תסבירי מה רבה נמשל. זה לא מורכב, נכון? קודם כל אתה לוקח ברמה כללית. מריבה, בוא נחפש מריבה. אוקיי, טוב, רע, יפה, בעיה, מצאנו, הנה, מצאנו. אתה יודע שכשהתחלת לשאול, מצאתי רק דוגמאות מאוד נקודתיות, והתאמצתי עם עצמי, ואמרתי, זאת, עלי מעל. לא צריך דוגמאות, דברי כמו בצורה כללית. אוקיי, בואי נדבר, מי זה גלעד שליט אצלך? גלעד שליט זה אני. נכון, מי זה, אוקיי, מי זה מדינת ישראל, נגיד? אלוהים. המציאות, נכון, שזה גם את, בסדר, את אחר. מי זה החמאס? גם את בצורך העניין. ובאנלוגיה אלינו, מי גרם לחמאס לחטוף את גלעד שליט? מדינת ישראל. מי גרם לכך שזה ידפוק אותך? אתה, אלוהים. נכון. אותו אחד ששלח, אותו מדינת ישראל ששלחה אותו, גרמה לחמאס לחטוף אותו. לא דבר. יד ימין. אני באה להצמין אותנו. אז אנחנו נסביר. גלעד שליט, חטפו אותו. מי שלח אותו? מדינת ישראל, נכון? מי גרם לכך שחטף, מי חטף אותו? חמאס. ולמה חמאס חטף אותו? כי הם בסכסוך עם מדינת ישראל. אם מדינת ישראל אתה נותנת למה שהם רוצים, לא יוכל חטפים אותו. נכון? הגיוני. יכול להיות שהם לא אשמים, בסדר? אבל בעיקרון למדינת ישראל יש אשמה כלשהי בזה שחטפו את גלעד שליט. לאם היו שושנים עברדים, לא יוכל חטפים אותו. לקחת לו את השטח, הסברת לו אי אפשר להכניס זה, אבל טוב, אני אחטוף לך את החייל. אני שם אצלך שומרים שלי, שיקולים. עכשיו, בכל מקרה, מה הנמשל? הנמשל הוא, אתה, פעם היית אלוהים, אוקיי, וכאלוהים, עשית כוחות של טוב ורע, ועכשיו אחד דופק את השני. זאת אומרת, אתה זה גלעד שליט, ואתה בתוך הכלא. איפה הכלא? זה הכלא שסביבך. הרצונות שלך זה הכלא שלך. עכשיו, מי מתעלל בך בשבי? הרצונות שלך מתכלס. מה זה שבי? תחושת צמצום. אני לא יכול לצאת, לא יכול זה, לא יכול זה. חוסר. אבל כל אחד יכול לצמצום. אין לי את זה, אין לי את זה, אין לי את זה, אין לי את זה. אני לא מבינה למה הם אלוהים. חכי, חכי, חכי. אנחנו כבר מנסים להסביר את ה... על זה אני מדברת. כן. אני לא מבינה למה אני כאלוהים. חכי, אנחנו קודם כל מנסים להסביר את הנמשל. אנחנו אומרים, השבי זה הרצונות. אנחנו בנמשל, עוד לפני הבנת השכל של הדבר. קודם כל נביא מי מייצג את מה. בנמשל. אז רגע, גלעד שליט מייצג את הנשמה שלך, או את הטוב שבך, או את הפוטנציאל הבלתי לאומה שלך. החמאס מייצג את הכוח שמדכא, כי יש בתוכך כוח שמדכא את הכוח הטוב. כוח חיובי שאומר אני רוצה להתפתח, וכוח שלילי שאומר דכא אותו, דכא אותו. ומי יצר את שני הכוחות האלה? את מדינת ישראל, ומי שלך? מי יצר את הנפרדות? את כאלוהים. נכון? כי כשבן אדם אומר, תסתכלו, בוא נלך לכם... בצד יותר קטן, לפני הטיימרים, תסתכלו בפרספקטיבה יותר נמוכה. בן אדם, דוגמה, רוצה כסף, רע לו, שאין לו כסף. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. למה בן אדם רוצה כסף? כדי שיהיה לו טוב, נכון? זאת אומרת, יש לך אגו,
שבשביל האגו, כאילו אגו שאומר, אני רוצה להרגיש טוב. בשם האגו אתה אומר, אני רוצה להרוויח כסף כדי להרגיש טוב. עכשיו, זה נקרא לשלוח רצון, אתה שולח משהו לתוך שדה הקרב, כי ברגע שאמרת, אני רוצה, הכנסת את עצמך לשדה הקרב, יכול להיות שלא יהיה לי. עכשיו, מה קרה כשאמרת, אני רוצה כסף, שלחת את הרצון שלך לתוך שדה הקרב, הפלת אותו בשבי, כי יכול להיות שאין לו. עכשיו הוא אומר, אני בשבי, או שיש לו מפחד לאבד, שהוא גם בשבי, הוא גם בצמצום. אבל איך הגעת לזה שיהיה חסר לך כסף? בשמי, בשם זה שאתה רוצה שיהיה לך טוב. עכשיו, בשם זה שאתה רוצה שיהיה לך טוב, גלגלת את זה, גלגלת את זה שרצית כסף, והפלת את עצמך בשבי, כי הגדרת רצון מוגדר כדי לעשות לעצמך טוב, ובעצם יצרת לעצמך כלא. עכשיו, למה לא הבאת את הכסף? אתה גם יצרת את החמאס, וגם יצרת את המלחמה בין החמאס, וגם יצרת את השבי. אתה, היה לך הכל טוב, אמרת, לא, אני עכשיו רוצה להרוויח כסף שלי יותר טוב. יותר טוב? אנחנו בסדר, אבל בגלל שאמרת שאתה רוצה יותר טוב, עכשיו יצרת מלחמה, יצרת טוב לבד, והפלת את עצמך בפח. עכשיו, מי אחראי לגאול אותך? אתה, אבל אתה לא רוצה, אתה אומר, עזוב, אין לי כוח, מה אני עכשיו? תכף נראה כל השיקולים, למה לא לשחרר את גלעד שליט? תראה שמקבילים לשיקולים שלך, לא לעזור לעצמך. אותו דבר. הרצון של הכסף, אומר שרצון לכסף זה לא טוב? רצון לכסף זה יכול להיות טוב, יכול להיות לא טוב. השאלה אם יש לך... זה יהיה טוב ומתי לא. אם אתה, הוא בעיקרון, אם אתה יכול לאבד את הכסף, או שאין לך מספיק כסף, הוא לא טוב. אם אין לי מספיק כסף? אז רצון לכסף זה לא טוב, כי זה אומר שחסר לך. אם זה בא מתוך מחשבה שאין לי מספיק כסף, אתה מתכוון. אם זה בא מתוך מחשבה שחסרות? כן, לא משנה, את הבנת אותי, יש תמיד שני צדדים, אתה יכול להסתכל על זה ככה או להסתכל על זה. אם זה בא מתוך מחשבה החיובית, שהכסף יעזור לי לתרום לאחרים, אז זה כאילו... ככה כל צרה מתחילה. זה כן טוב ככה? לא, לא. ככה הצרות מתחילות. אני לא, מה פתאום, החיים שלי טובים, רק אני רוצה להרוויח כסף שאני אוכל לעזור לאחרים. כן, אז מה השפחה? זה לא טוב גם. זה טוב, אתה שואל, אתה אומר, אני בוא נקים את מדינת ישראל. מה שאמרת את זה, יצרת עכשיו מלחמה, יש עכשיו כוחות מלחמה. אז אתה ציני פה בעצם. אני לא ציני, אני לא, אני אומר על העיקרון, יש שני צדדים למטבע, יש צד כזה וצד הפוך. אבל בעיקרון עצם... רגע, עכשיו, מה משקף אצלך האמירה, צריך לשחרר אותו בכל מחיר, כי הוא בשירותו, בשירותה של המדינה, ויש ביניהם הסכם בלתי כתוב. מה זה משקף אצלך? מה המשמעות של זה? בואי נדבר על הפשט. למה המדינה צריכה לשחרר אותו בכל מחיר, בטיעון שאמר שזה בשירותה ויש הסכם בלתי כתוב? אז מה? אם היא לא עושה את זה, היא מסרה את ההסכם. אז מה, מה הבעיה מזה? זה לא פייר. זה לא פייר. זה לא פייר, זה מייאש אותך להמשיך לעבוד בשירותה. את עכשיו עוברת נושא. אוקיי, אז עוד. למה את עוברת נושא? תקשיבי. בואי נניח שזה לא היה בשירותה. ולא היה הסכם בלתי כתוב, עדיין היה את השיקול של חיילים אחרים לא ירצו ללכת, נכון? לא, כי עצם זה שהוא חייל הוא כבר בשירותה. תקשיבי, מה אמרת? אם לא ישחררו אותו...